טוב, נקווה ששולי תשתקם והחוויה הקשה שלה תשתפר. מירי בועדנה, עכשיו נגיד בוקר טוב למירי. מירי, שלום, בוקר טוב. שלום וברכה, בוקר טוב. איפה תופסים אותך? אנחנו על סט הצילומים של אפי ליידי. בעצם אנחנו מצלמים פרסומת למכשיר שיער, למכשיר להסרת שיער מיוחד במינו, היחידי בעולם מסוגו, שבעצם אפשר לקחת אותו איתך לכל מקום. הוא נטען והוא מתאים לכל סוגי האור, כן. ולכל גווני האור. אפשר לצאת לשמש להשתזף אחר כך, והדבר הכי חשוב זה שהוא נותן עבודה, שהוא באמת יורה לייזר. אני שומעת, הכותרת שאני שומעת פה, גם מירי המושלמת מסיר שיער. זה די מדהים. חד משמעית, חד משמעית, ברור. כן, הבנתי. אם הייתי אומרת לך, בת כמה את מירי? אני באוקטובר אהיה בת 46, אני 45 וחצי. אוקיי, אז את כמובן לא נראית, אבל אם הייתי אומרת לך, תקשיבי, בגיל 45 את עוד תעשי המון דברים. את תנחי תוכניות נצפות, את תהפכי לשחקנית, אבל גם עדיין תדגמני בגיל כמעט 46. מה היית עונה? מה היית אומרת? קודם כל, זו באמת הייתה ככה שאיפת חיי להמשיך ולעבוד ולעשות את הדבר הזה שאני מאוד מאוד אוהבת. מקצוע שמפרנס אותי, שאני נהנית ממנו, שאני טובה בו. כמובן שאני גם פוסלת המון עבודות על הדרך, כאלה שאני לא באמת מתחברת אליהם. ואם היית שואלת אותי בגיל 20 אני אעשה את זה בגיל 45, הייתי אומרת לך, הלוואי, בעזרת השם. כמובן שזה מגיע עם עוד דברים. אני ככה גם עובדת במד"א, ואני מתנדבת, ואני עושה בשבילם המון דברים, וסרטוני הסברה, ואני גם חובשת, כוננית, אימא לילדים במשרה מלאה, מתחזקת סוסים, מתחזקת בית. זה כאילו באמת, אני לא חיה את עולם הדוגמנות, אני חיה ככה עולם מאוד מאוד גדול ורחב. העניין הוא, וזה מעניין אותי לשמוע מה דעתך, כי אני חיה מספיק שנים כדי לזכור, שגם לפני הרבה שנים כשדגמנת, כשהיית מאוד צעירה, תמיד נראית טוב, תמיד חתיכה, אבל אף פעם לא חשבו עלייך, היא שדופה מדי, היא מרעיבה את עצמה, שזה דבר שאני מניחה גם מטריד הורים היום. אגב, הסיפור של קרין באומן ואחרים, לא רק הסיפור שלה, איך עובדים במקצוע הזה, מבלי לאבד את זה? אני פעם לא חשבתי באמת כשדופה, פעם לא חשבתי שלהיות שדופה זה מראה יפה. השאיפה באמת היא להיראות בריאה, לעשות ספורט, לאכול בריא, לאכול נכון, לאכול מהכל, לאכול רגיל, בעצם לא להחסיר שום דבר, לא לחיות בסגפנות, לא בשביל קמפיין כזה או אחר, ולא בשביל גבר כזה או אחר, ולא בגלל כל איזה שטות שמישהו אמר לך ברחוב, השמנת רזית וכולי. אני קיבלתי הרבה הערות בחיים שלי כאלה ואחרות על משקל, צריכה קצת להרזות, אפילו ניסיתי את מזלי קצת בחוץ לארץ, ששם אני נחשבת גוצה בעצם, שזה נמוכה ומלאה, אז פשוט עזבתי. זה לא משהו שהייתי משנה בעצמי. ואיך היית מונעת, נגיד, מהבת שלך, אני יודעת שאת לא ברשתות, נכון. לא מחבבת את הז'אנר הזה, אבל הילדים אולי כן, היא כן נחשפת לכל הפילטרים, למראות הלא סבירים, להשפעה המכרעת הזאת, של מודל של איך צריך להיראות. אז איך את מונעת ממנה להגיע לשם? נכון, אז מילת המפתח היא הסברה. הילדה שלי באמת גדלה לאימא שזה המקצוע. שהייתי מאחורי הקלעים. היא רואה את הפרסונה עם איפור, בלי איפור, בלי פילטרים, עם פילטרים. היא מבינה שיש דיסוננס מאוד מאוד גדול בין מה שהרשתות החברתיות מראות, לבין הבן אדם עצמו, לבין מי שהוא באמת במציאות. ואת יודעת, המון שיחות. גם הבת שלי, אסתר, היא עכשיו בכיתה ז', היא עולה לחץ. לא מעניין אותה אינסטגרם, כי אני לא חיה את זה. אני לא עם הטלפון בכלל ביום-יום שלי. והיא באמת מתעסקת במה שהיא צריכה להתעסק. חברות, סוסים, גם זה התחביב שלה, בית ספר, המון שיעורים פרטיים. את לא ברשתות כי זה לא מעניין אותך, או שאת לא ברשתות כי את לא רוצה לחשוף את הילדים, למשל את אסתר? למה לא? נכון. הכל נכון. אני יכולה למנות לך 1000 סיבות. אני באמת מאמינה שחשיפה, את יודעת, חשיפה כפלטפורמה לעסק מבורכת. אבל סתם לחשוף את עצמך בשביל לחשוף את עצמך, תראו אותי, איפה אני, מה קניתי, איפה אכלתי, לאן אני נוסע, איזה חופשה מהממת יש לי.
זה לא אני, זה לא אני. אבל מירי, אולי את לא צריכה את החשיפה הזו בשביל להתפרסם. כי כן, יודעים מי את, ואת נמצאת באלף פלטפורמות של נראות. אחרים אולי צריכים את זה, ומבחינה הזו אולי את לא, אבל אחרים לא יכולים בלי. בשביל להתפרסם. אני חושבת שבאמת, תראי, אנחנו בשנת 2023, היום לא צריך להסתובב עם בוק, כמו שאני הייתי מסתובבת עם בוק, כזה ספר תמונות גדול של כל מיני צילומים שיש לי בבית, היא עוברת מצלם לצלם ומראה לו את הבוק הזה. היום הצלמים פותחים אינסטגרם, מסתכלים, מרפרפים במהירות, רואים במה מדובר, אמת? וככה מקבלים בנות לעבודה. כמובן שגם רואים כמה עוקבים יש, כי זה בעצם הדבר הכי חשוב, מספר העוקבים, שזה נדבך מאוד מאוד חשוב אצל המפרסמים. אני לא אשקר, ואני אגיד לך שנופלות המון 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 עבודות לי, בגלל שאין לי אינסטגרם, ובגלל שאני לא ברשתות, ובגלל שאין לי 500,000 עוקבים כמו שיש לכל השאר. אוקיי. ובסדר, זאת אומרת, אני עובדת מספיק, אני עושה מה שאני אוהבת. ואם יש בנות שמרגישות שהן צריכות את זה כדי להתקדם וכדי להצליח, שיבוסם להן, באמת, אבל קחו הכל בפרופורציה, באמת. בנות שמסתכלות עליה עכשיו, קחו הכל בפרופורציה. לא כל מה שרואים באינסטגרם זה כזה נוצץ וכזה זוהר וכזה מהמם. ואנשים יש להם חיים נורמליים בסופו של דבר ורגילים. אגב, ילדים, הזכרנו את אסתר, בואו נדבר עוד קצת. יש לך מתחרה, אני מבינה, בבית. נכון, הוא מדהים. הוא באמת ילד מדהים, הוא כוכב. מאז שהוא תינוק הוא היה, מאז שהוא תינוק הוא היה כוכב. והוא תמיד ככה תפס את קדמת הבמה, ובכל מקום הוא מאוד בולט, ואי אפשר לפספס אותו. ומסתבר שגם יש לו כישורי משחק. ועם השנים הוא גם מתאמן בחדר כושר, והוא ככה נעשה גבר צעיר וחתיך, והוא רוצה להיכנס לעולם הזה. אני לא פוסלת שום דבר, אני אומרת, תזרום, תעשה מה שכיף לך, אני פה, מקסימום תיפול, תתאכזב, אני ארים אותך, אני אחבק אותך. כן בשבילך, לא בשבילך. מה שהכי חשוב זה שהוא רוצה ללכת לשייטת, והוא מתאמן, והוא לקח מאמן, והוא עושה אימונים מפרכים בשביל זה, ואומר, אמא, אני אהיה בשייטת. אז אני כבר כולי גאווה. רגע, מתי הוא אמור להתגייס? יש לו 2 כן. הוא עולה לי"א, אז יש עוד זמן. יש לי עוד כמה לילות לישון, כן, בוא נגיד. טיפ עלה, 2. מירי, תודה רבה לכם, נהדר. אין בעד מה, גאולה. אין בעד מה. יפה. תודה למירי. נצא להפסקת פרסומות. כן. ותכף לי גרינר תצטרף אלינו. וואו, היא הולכת לעשות לנו סדר באח הגדול מה קורה, נכון? אמת. לא, כי אני צריך סדר גם בעוד דברים בחיים. נתחיל באח הגדול ונלך למחוזות הנוספים שלך, וגם שאלות תשובות עם דייל, לא דייל, מנהל שירות ליתר דיוק, אבל שאלות על טיסות. עוד מעט אחרי הפרסומות. העולם הבוקר, בחסות Taste the Music, קוקה קולה, טעם החיים. מחפשים